נראה שדוב סיפר לי. למדתי קצת על אבא וסבא. הוא גם נח במסרו מסור שהיה בשתיים ושניים. סיפה את האבויד. עומד. שמר נתשעת כוי אחרי מכוי, גם על הראש במהירות ככה. על מה? בשנייה תומד, היה מאוד מורחב הלילה, ובכל זאת, בסדר. נשעת כוח אחר. שמחה, אתה באמת תגיד, בסמכות. נשעת כוח אחר. יום שני בלילה. יום שני בלילה. יום שני בלילה. אור יום שלישי. אור יום שלישי. כפתת. כפתת ניסן. כפתת ניסן. זה נראה שמונה לי לפני 3 שנים של אבא. מה היה לו בעצם? היה לו אירוע מוחי, ו... התחיל להיות דרדרות בזיכרון וב... פגשתי אותו, גם אחי, כמה... ומאוד השפיע עליו. היו אנשים שפגשו אותו ודיברו איתו ולא ידעו איתו מה קורה, ולפעמים לא הבינו, לפעמים מישהו אמר לו שלום, הוא לא זיהה תמיד. יש אנשים שיכולים להיפגע. הוא לא עונה, הוא לא עונה, מה קרה? לא ידעים שקורה משהו, שאנשים עוברים משהו ויכולים לדעת לסנגר על אנשים. אנשים עוברים... קראת את הפעם? את הפנים? הוא הגיע לחברון. כן. אתם אמרתי את החברון. היינו בתוך חדר. בתוך חדר. הוא הגיע לחברון במשבד בעיר יפו. נכון, נכון. היה מעריץ גדול מאוד של המשגיח. זה של הרב פרבון. מעריץ גדול מאוד של הרב. כתלמיד. הוא היה מאוד אצילי. עדין מאוד. לא פגע באף בן אדם. הוא חי על פי מחשבה. ככה היה כל ההנהגות שלו, מתוך חשבון, הכל בעדינות ככה, בהתייחסות, בחיבה לשני, אהבה, ברגש כזה, מאוד מאוד, גם בשיחות שלו, מאוד דיבר על הנקודות הרגשיות של האדם, מה האדם מחפש בחיים, מה טוב לאדם, מאוד גם משוחח על הדברים האלה. וכל פעם היה בתוך עדינות, היה אצילי. עדינות אצילית, נסיך כזה בתוך הישיבה. ואחר כך שהתחתן, אז כבר לא כל כך נפגשנו. עם ארי מחיפה. עם ארי מחיפה, הבת של הרב לינש. כן, כן. ויש אחות אביגיל. אביגיל, נכון, נכון. היא חברה של הבת שלה. הרב וולף נמדו ביחד אצל הרב וולף? גם אצל הרב וולף, אני חושב שהם בבסיאנקה. בוויז'ניץ? אה, לא, אז לא, הרב וולף הם... כן, הוא היה בהכרה רוב הזמן. רוב הזמן היה איזה שבועיים שהוא היה בלי הכרה, אבל אחרי זה הוא חזר ממנו. אחרי זה הוא חזר ממנו. חזר, אבל הוא חטף שם דברים מאוד קשים. לא יודע, אבל אני זוכר, השם רב צבי צביאלי זה לא קשר, לא יודע, אתם אומרים שעד התקופה של החתונה זה היה הקשר העיקרי. אבל היה. אבל היה. אני שמעתי את השם, זה היה קשר, שמעתי, היה איזה קשר בלב, משהו מורים מיוחד, אני לא יודע. אני לא, זה לא... הרבה ככה שוחחנו בינינו, החלפנו דעות, היה מלא ככה, היה מה לדבר איתו, תמיד היה לו מה לומר. מאוד אהב את הספר על אישור. הוא עבד על הספר הזה, היה לו תמיד מה לומר. הוא תפקד בתקופות האחרונות. מאז שהוא עבר אירוע מוחי 7 שנים, אז זה כבר, זו הייתה ירידה, אבל ב3 שנים האחרונות... במפעל עצמו, הוא היה באים... הגיסי, לפני בערך איזה 6 שנים בערך. מי זה הגיס? אמיר, ישעיהו אמיר, לא, לא, השאלה קטנה. איזה, מי זה אמיר? ישעיהו אמיר. אבא שלו, הבן שלו, היה ניסן אמיר?
יהודי שהוציא ספר גם. אני לא יודע. אבל אז הוא עשה. הוא לקח את המושכות של האבא, בעצם העביר לו את הניהול של הניהול. בעזרת השם. אני אשמח לקרוא לכם משהו קטן שאבא כתב בגיל 25 שעוד למד בישיבת חברון. הוא עוד התחתן בגיל 28 בערך. זה התקופה שאז היינו ביחד. הוא רושם ככה, איזה שנה זה? אור לקובוב טייבס, טוב שין קוף גימל, קף גימל, תו שין קוף גימל. זה שהיינו בחדר. משהו. יעקב. אני בדיוק מקריא, זה משהו שמצא, אבא כתב עשרות קלסרים, כמויות חומר גדולות מאוד, מחברות, זה רק מחברות עוד מהתקופה של פונביץ', ומלא מחברות מפונביץ', יש עוד מלא חומר. אז אבא כתב בקובוב טייבס, טוב שין קרובים ממנו, כותב ככה: כאשר הייתי בישיבת באר יעקב, הייתי שקוע בתיקון המידות ובעבודה עצמית. כאשר נכנסתי לחברון, עדיין הרוח של באר ינקב עם השאיפה לשלימות הייתה דבוקה בי, אך עתה גם השאיפה עברה. עליי לקחת את עצמי לידיים שוב ולבחון את עצמי בתוך תוכי ולדעת איכן כרגע אני עומד. בבקשה. אני אומר, בדיוק סיפרתי שמצאתי הרבה חומר שאבא כתב, עשרות ממש אלפים אלפים של עמודים שאבא כתב בכתב ידו, אבל זה משהו שככה מאוד דיבר אליי, ככה החלטתי אולי לקרוא. הוא כתב את זה ממש טוב שין קוף ג' 50 שנה אחורה עליי לחזור. כן, כותב ככה: 50 שנה אחורה, כאשר הייתי בישיבת באר יעקב, הייתי שקוע בתיקון המידות ובעבודה עצמית. כאשר נכנסתי לחברון, עדיין הרוח של באר יעקב עם השאיפה לשלימות הייתה דבוקה בי, אך עתה גם השאיפה עברה. אבא, אני מקווה ש... אני חושב שהנפטר נמצא, אז אני מקווה שהוא יסלח לי שאני מספר דברים אישיים שלו. אז אני אקרא, כן. אני אומר ככה: עלי לקחת את עצמי לידיים שוב ולבחון את עצמי בתוך תוכי ולדעת איכן כרגע אני עומד ולאן עלי להגיע. הוא אומר ככה: וליצור שאיפה ולהעליב את עצמי לקראת הייעוד ולעקוב אחר התקדמותי. ואז הוא אומר ככה דבר שממש ככה עשה לי רעידה, כי גם אני מוכן עכשיו על מה שהוא כותב. הוא כתב: האדם ימי חייו 70 שנה, שהם 25,000 יום. אני עברתי מתוכם 9,000 יום. זה בגיל 25, הוא כותב. כל יום המתקדם צריך לצאת עם משהו, לקראת חזרת נשמתי אל בורי. עם גידול בתורה, בידיעה ובדביקות, זיכוך הלב וטהרתו, עשייה למען כבוד התורה בין הבריות, שגם לאחר הסתלקותי מהעולם יימשך כבוד השם כאן בארץ. כאשר אמצא למעלה, מנותק מכל הגשמיות והתאוות, שזהו כל התכלית של הבריאה, לעשות לקדוש ברוך הוא בורא העולם על כל פרטיו משכן כאן בארץ הגשמית. הוא ממשיך הלאה והלאה, אני לא... חיים שחייבים להוציא אותם לאור. כן, הוא כתב הרבה מאוד. אבל גם בחיים שלו, הוא ביטא, מה שכתוב כאן, ראו את זה בהלך החיים שלו, זה היה. אורך החיים שלו, זה בעצם המכתב הזה מתאר מאוד את הצורת החיים. ככה הוא התנהג. אכפת לי. כל דבר. במקום מנחם אתכם בתוך שרבי עצור של התוספות דברות שהם נמצאים של כולנו. אמן. מה השם שלכם? רב אליהו רפול. את השם הזה שמעתי הרבה בבית. אין לו ידידים. כן. רוצה להגיד איזה כמה מילים. כן. בבקשה. קראתי על שלמה בן יונה,
קראתי על יונה, הכרת את צבא? לא, לא. לא הכרת את צבא. גם אתה לא הכרת את צבא. קראתי של... לרב יונה היה בית חרושת לדבק. נכון, נכון. רק... יודעים, פעמיים כתוב בכל התנ"ך כתוב. פעם אחת כשמשה רבינו נולד, אותר כתובו, פעם שנייה כתוב על דבק, על הדבק כתוב כתוב. אני לא אצטט את זה. אומר לה, זה משלה. משלה אומר. משלה, כן. לא, אני... אומר לה, דבק טוב. בדיוק. זה משלה. משלה זה מתקשר לשלמה. זה הדבר השני שרציתי להגיד. אז אני אקרא לכם מה שכתבתי פה. פעמיים נאמר במקרא טובו, בפעם הראשונה כשמשה רבינו נולד, ותער האישה ותלד בן ותער אותו כי טובו ותצפינהו שלושה ירחים. בפעם השנייה בפסוק בישעיהו, בישעיהו מ"א זין, אומר לדבק טובו. יש לך העתק שלא נכתב לזה? אני יכול לשלוח בפקס, יש לכם פקס? יש לי פקס, אני אצלצל לכם אם יש לי איזה פקס. אני אצלצל לכם את הטלפון. אני אצלצל לכם. בסדר, אמור. אמר לה דבק טוב הוא, ואין דבק כי אם דבקות בשם. מכיוון שספר זה עוסק בחיים ובלימוד איך לשמור עליהם, הנה לפניכם פסוק הנותן מרשם איך עושים את זה, ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. זה הקשר בין הדבק הזה. עכשיו, שלמה, זכרונו לברכה, שלמה בן יונה, בת שבע. שבע. לא בת שבע, שבע. שבע, כן. היה כתוב, מקום אחד היה כתוב שבע, אבל כן. בת שבע. אז נכון, אתם ציינתם משלי, שזה... הייתי. לא, זה בסדר, אבל זה ממש מתאים לשלמה. כי שלמה זה המשל, או השלם, זה בחינה של... זה מדהים מה שקראת, שבאמת בגיל 25 הוא תכנן את חייו, ותכנן את יום הסתלקותו. זה חיפש את השלמות, זה מדהים, זה פשוט מדהים. עכשיו, המשל... יש את המשל ויש את נמשל. אז נגיד, אני למדתי מהסיפור של יונה הנביא, שאת יונה שולחים לנינווה. אז באותיות, נינווה זה יונה ועוד נון. יונה? יונה ועוד נון, האות נון. אוקיי. זה נינווה, זה יוצר נינווה. כן. אומרת, זה סוד שאומר שהאדם למעשה הוא נשלח. השלמות שלו זה יחד עם הנון, שזה גימטריה 50, והנון זה התורה גם. אז המשל, השלמות שלו זה עם הנמשל. אותו דבר, מוסיפים למשל, נמשל, נון, ואז יוצא נמשל. נמשל, וזה התכלית של החיים. הנמשל הוא התכלית. המשל הוא רק הדרך להגיע לחיים. ושלמה, שזה גם בחינה של שלום, אז זו זכות גדולה שרבי דב הביא אותי לפה, וגם ראיתי את הוידאו שאתה שר לאבא. איזה שיר זה היה שם? שרתי את הרבה שירים. לא, אבל יש אחד איזה משהו ביוטיוב, משהו, אני כרגע לא זוכר, זכרתי את זה עד לפני שנייה. אז שזכותו... זכות העבודה של המשנה, אותיות נשמה. אותיות נשמה, אותיות משנה, גם אותיות משנה. וגם חשבתי על זה ששבוע שעבר עם ישראל התייחד עם השואה, יום הזיכרון לשואה. כן, נכון. הוא נפטר למעשה במוצאי יום הזיכרון לשואה. ואתם תקומו מישיבה ביום הזיכרון לחיילי צה"ל,
זאת אומרת, כל השבוע הזה של השבעה, זה מאוד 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 משמעותי בעם ישראל, שזה בין שואה לתקומה. זאת אומרת, זה גם תאריך ההסתלקות שלו הוא מאוד משמעותי. אז שכל העבודה שהוא השקיע וכל מה שהוא השאיר בעולם הזה, את הבנים ואת כל המפעל הזה של המשנה, שיעזור לעם לעשות תשובה. אמן, אמן. יישר כוח. אני מתעסק ב... אני לפרנסתי, אני משווק צמחי מרפא לבתי מרקחת. כן, ואני אומר שיעורים קשורים בכל הלשון שיעורים מצולמים, גם שיעורי תורה, בעיקר באגדתס, בעניין כבאגדתס. אני זוכר הרבה השם הרב אליהו רפול, אולי תספרו לי, אתם יודעים הרי מה. לא, אבל אני רואה, אתם הרי... היה לסוחח אותי על הרבה פעמים שהוא נכנס לתוך השיטות. כן. זה אצלו כמו הובי. כן. לסדר אותם קצת, כן. להביך אותם מכל מיני שאלות. כי אני יודע שהאבא היה מעורב בהרבה דברים, בניתוח המייסים, בחילולי קבורים, בפרסומי שחץ, בגיוס בנות, בהמון דברים, מחוץ למשנה והלכה. גם אתם הייתם מעורבים? הוא היה אכפת. כן. זה מה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם כדי שיעשה קצת קידוש השם. מה זה קידוש השם? כשאכפת. אכפת לו שמשהו לא בסדר, הוא הולך לשפר באיזה צורה שלא תהיה, לפי דרך הגדולים, לא לסור מהם אפילו כי הוא זה, אז זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. זהו, מה יש לנו יפה מאוד. תיקון עולם. כן, אבל האמת היא מה שיש לשמוע זה אולי מילה אחת של רוחץ כדי נשתה. הוא הספיל את הרב דסלר, ואני זוכר את ההספיל, לפני 56 שנים, משהו כזה. הוא אמר, עכשיו, כולנו יודעים שהרב דסלר היה ממש גדולי הטוב, לאין שיעור. אבל תדעו לכם שעומק הדין, חזל אמרו, עומק הדין? עומק הדין, אין פה בעולם הזה כוח. לקלוט את עומק הדין. עומק הדין זה דבר עמוק מאוד מאוד מאוד. אנחנו כאילו לא יכולים לקלוט אותו, לכן לא העירו אותו, לא הסבירו אותו חז"ל, כמה הוא גדול, כמה שלא יכולים פה בעולם הזה לחוש את זה. זה מין מדרגות מסוג אחר. ועכשיו הרב דסלר, עם כל גדלותו, נמצא במשפט. תוך השיבת, אז יש לו יום הדין, נמצא לפני בית דין של מעלה. אין שום ספק שאדם שנמצא בדין קשה, עמוק מאוד, אז מחפש עורכי דין. ומי זה העורכי דין? אז ככה הוא צעק לפני 1,000 בחורים. זה אתם. אתם יכולים להיות עורכי דין שלו. ומעלה, איך? אם בזכות ההתעוררות שלו, בזכות הפתירה שלו שהוא עורר בנתן, בכל בזכות כל מה שבמשך החיים שלו הוא עורר לקדושה, למחשבות, לכל הרעיונות שיש. אם זה יביא להתרוממות כלשהי, בזכותו, הרי שבזכותו, זה עורך דין. זה מה שאמר. צריכים לדעת שאפילו אדם שיהיה גדול ככל שיהיה, ככל שיהיה גדול, יש עומק הדין. על זה לא יכולים. אבל היה לו הרבה זכויות, המון זכויות. כל מיני שטחים, כל מיני... הוא לא ביטר. אם רק אפשר להחדיר ברדיו איזה ספק,
התקיימו איזה עשר. אנחנו התלבטנו בעניין הזה, אנחנו עוד לא קיבלנו החלטה סופית. מה אתם חושבים? מה דעתכם? התעוררות זה תמיד טוב. על מי, איזה שמות חשבתם שיכולים אולי? תספר לו את הסיפור של רבי יוסף. היה סיפור עם אבא שלי, שאבא שלי היה בישיבת חברון. אז הגיע יהודי מרוסיה, קראו לו רבי יוסף גרינברג. הגיע מריגה. והוא הגיע בלי משפחה, בלי ילדים. היה אדם בודד. אבא שלי קרב אותו בישיבה. וסידר לו מיטה ואוכל בישיבה. וכך נוצר איזו קרבה מאוד בין אבא שלי לאותו רבי יוסף גרינברג. זה היה בדיוק בתקופת הסרס עם יצ'ובה. אז הוא אמר, אז הוא שאל, אבא שלי שאל אותו, מה אמרו ברוסיה על הסרס עם יצ'ובה? ככה, אז הוא אמר ככה. אמר שכתוב בפוסוק, דירשו השם בימו צוי, קרואו ביויסי קורף. הוא אומר שברוסיה יש בה כחרושת של ברזלים. עכשיו, הברזל נמצא שם תחת כיפת השמיים, וכל השנה יורד על זה גשם. ומה קורה לברזל שיורד על זה גשם? מקבל חלודה. אבל לפעמים הברזל, רק השכבה החיצונית היא חלודה. לפעמים בתוכו יש ברזל. אפשר להשתמש בזה. אז איך הם בודקים את זה? יש להם מגנטים גדולים, הם שמים את זה על הברזל. אם הברזל מתרומם, סימן שיש בתוכו ברזל. אבל אם הברזל נשאר אדיש, סימן שכולו חלודה, אז אין מה לעשות איתו. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, בסר סמי תשובה, הוא יורד אלינו, הוא המגנט שלנו. הוא יורד אלינו, אם אנחנו מתרוממים אליו, אנחנו חוזרים בתשובה, תשובו, מעשים טובים. אז אנחנו אומרים, גם אם יש קצת חלודה, אז הוא משפשף אותנו, נותן לנו קצת איסורים במשך השנה. אבל יש בתוכו ברזל. אבל אם כולו חלודה, הוא לא מתרומם אליו, הוא לא כלום, אז הוא נשאר אדיש. הוא לא זז. הוא לא זז. אז אין מה לעשות איתו. אז זורקים אותו. יש עוד סיפור מעניין, שאבא שלי פעם אחת חזר מישיבת חברון, הוא חזר לתל אביב. אז באמצע הדרך התיישב לידו איזה יהודי רוסי, מרוסיה גם, הוא ככה מרוגש, כולו מרוגש, אז אבא שלי שואל אותו. הוא היה מרמת השרון. שואל אותו, למה אתה מרוגש? אז הוא אומר, עכשיו חזרתי משליחות בירושלים. אז הוא אומר לו, מה היה השליחות? מה עשית? הוא אומר, עד לפני כמה חודשים הייתי ברוסיה, בסיביר. הייתי בסיביר, ומי שנכנס לסיביר, לא אז בדרך כלל הוא לא יוצא משם. אבל אני התיידדתי עם אחד מהקצינים שם בצבא הרוסי, והוא סידר לי אישור יציאה מהמחנה. ואני... כיוון שהייתי מטופל שם הרבה עם רופאת המחנה, קראו לה, היא הייתה רופאה יהודייה, קראו לה דוקטור שפירה. אז סיפרתי לה שעוד כמה ימים אני אמור לצאת מהמחנה, אז היא אמרה לי, יום לפני שאתה יוצא מהמחנה, יש לי משהו למסור לך. זה חבילה.
זה עם האצבע? כן, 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 כן. ואז, ואז ואז הוא באמת הגיע יום לפני שהוא יצא, שואל אותה, מה יש לך למסור לי? אז אמרה לו, חכה רגע. נכנסה לחדר פנימה, לקחה סכין, וחתכה את האצבע שלה. היא עטפה את זה עם איזה נייר, עם חומר משמר. היא אמרה לו, תראה, אני אישה מבוגרת, יהודייה, אני לא יודעת אם אני אגיע לקבר ישראל. הוא סיפר לה שהוא נוסע לישראל. אני לא יודע. אבל אתה קיבלת עכשיו אישור יציאה מהמחנה, אז אתה בטוח תגיע למקום יהודי. אז אני מבקשת ממך, שתגיע למקום יהודי, תקבור את האצבע הזאתי. תקבור את האצבע הזאתי. זאת אומרת, עכשיו חזרתי מירושלים לקבור את האצבע הזאת. של דוקטור שפירא. הרב זילברשטיין ישב כאן אתמול, על פי הלוכה אי אפשר לעשות את זה, אבל... אבל לראות מושגים של... מסירות נפש, מסירות נפש, רגש יהודי של... של כל, הרב ישראל, רציתי על הסיפור של הברזל, על השוואה בין הברזל והאדם, אז ברוסיה שם הם מורידים את הברזל, את המגנט, את המגנט, כדי לדעת אם הברזל מתחולל. ואם אין כלום, רק חלודה, אז... אצל האדם, הקדוש ברוך הוא לא מצליח, המגנט, הדימוי של המגנט של הקדוש ברוך הוא לא מצליח להרים אותו בעשרת ימי התשובה, חוזר בשנה אחרי זה. הוא מנסה להרים אותו בשנה אחרי זה. זאת אומרת, יש סיכוי תמיד עד יום מותו, עד יום מותו חכה לה. זאת אומרת, יש סיכוי, זאת אומרת, זה לא כמו הברזל. כמה שנים זה 60? 60 שנה? לפעמים לכתוב, הוא בערך כלל למד שם תופשין קוף, עד תופשין קוף זין. אני גם כן, אני בתופשין קוף זין גם כן. התחלתי בתופשין קוף זין. בתוך תקופה אני זוכר, אתה טוב בישיבה, אנחנו עם הקשר, אתה טוב בישיבה. הוא היה בפון? מה? הוא היה בתפארת ציון מישהו קטנה, נבחן דרך חזוניש כל פעם בחודש ביום שישי. הוא מגיע דרך כלל, הוא סיפר תמיד שהחזוניש, כשהוא היה בוחן, הוא לפעמים פעם נכשל באיזו שאלה שהחזוניש שאל אותו. אז הוא החזוניש שאל עוד שאלה, שאני אצליח. לא רוצה לשבור, רוצה לעודד, רוצה... כשהוא היה בתקופה של חברון, אבל תמיד... הרבה נכנס לביס ישראל, הרבה מאוד קשור, הרבה מאוד קשור לביס ישראל. ובורי וייטלום, המשגיח של נחל שלווים, הוא סיפר את הידעה אתמול, ששום. הוא אומר שהביס ישראל, הוא היה מאוד קרוב לביס ישראל. הוא אומר, הוא היה אחד מהבחורים המקורבים שביס ישראל היה אומר לו, תוריד את המשקפיים, אז להכניס לפרש, אמר לי, זה לא הרבה זכור. לקבל סתירה מבית ישראל. אמר לי, לקבל סתירה מבית ישראל, אמר לו, תוריד את המשקפיים. שהוא אהב אותו, אבל לא סתם. לא, אבל... באו מבית חסידי. אנחנו רדומסקירס, אנחנו כל המשפחה, הרבה דורות רדומסקירס, למרות שהוא למד בישיבות איתאיות, והחזות הליטאית, אבל הנשמה הייתה חסידית. אבל גם בישיבה כבר, הפעילות, כל זה היה בדם שלו, הפעילות. בפעילי, הוא חטף, דרך אגב, הוא מספר שבתור בחור בחברון, שהלכו להפגנות על גזיזות הפעילות של התימנים וכל הבפעילים, שהיה פעיל, כל ה... ניסיון להעביר לשמד את כל ה... אז הוא בא למשרד החינוך עם... אני לא זוכר את השמות, אבל אני יודע שמי שהיה פעיל לזה, רבי אברמוביץ, לפידס, כל מיני אנשים הפעילים, אני לא זוכר את השמות כבר. הוא אומר שאז ממש היה קירת דת נוראית, והחינוך, זה היה מלחמה לחינוך, על ההמשך. אז הוא אומר שאז הוא הגיע למשרד החינוך, והוא זוכר שאבא של יוסי שריד, יעקב שריד, היה מנכ"ל משרד החינוך. הוא אומר, הוא יצא עם הלוט, הוא והעובדים של משרד החינוך,
ויקו בהם בתוך העצמות. היום תגידו, מנכ"ל משרד החינוך יוצא עם עלות ומכה מפגינים, זה לא נשמע הגיוני. זה מה שהיה, אז הוא ראה את השנאה, הוא ראה את השנאה של השמאל להעביר את הנוער על דתם. הוא ראה את זה, הוא נלחם, היה לו אכפת. גנבו, מה זה? גנבו ילדים. בתקופה אחרת. היום גם. היה פעם אחת מרוץ מכוניות, מאשקלון. אז כמה שהחברי כנסת ניסו לבטל את המרוץ הזה, שזה היה בשבת, אז לא, אף אחד לא הצליח. אבל הוא התקשר לרדיו. באנונימיות. כן, הוא התקשר לרדיו. הוא אמר להם שהחרדים קנו חצי טון מסמרים לפזר על, לפזר על הכביש. הם שידרו את זה ברדיו. בחדשות. ותוך כמה שעות המארגנים הודיעו שהם מבטלים את האירוע. לא קנו. לא קנו ולא קנו. בשקט עשה דברים, הרבה דברים בשקט, דברים מאוד... הוא השתדל להפעיל את היצירתיות שלו בשביל למנוע... למען הקדושה, כן. זה בדם של הפעילות. היה עד לפני 30 שנה בחוף שירתון, אז היו גם גברים וגם נשים, היה כמו מחיצה בתוך ה... היה כמו מחיצה כזאת באמצע. מצד ימין נשים, מצד שמאל גברים. אבל היה הרבה מכשולות, בגלל שמעבר למחיצה, אז היה הרבה מכשולות. אז מאוד חרה לו. אז הוא ביחד עם כמה אנשים נלחמו שיהיה הפרדה היום. שוק הציביון, החתן של רב חיים קניאסקי ועוד כמה יהודים טובים. היום כבר זה ברור מאליו שיש יום נפרד. איזה מקום זה? שירתון, חוף שירתון. חוף שירתון, מי שזוכר. משפחות חרדיות היו נוסעים ביחד, צד ימין השני. אבל גם היה גם מכשולות, כאילו חזרו באוטובוסים מלאים ככה, חזרו ביחד, גם גברים וגם נשים, זה היה מאוד... זה מאוד הציק לו. כל הדברים האלה הם עורכי דין, כל המעשים הטובים. אני אגיד, זה משפט קטן ממש, זה רעיון רוחני גם, מעניין. הוא כותב ככה גם, הוא כתב הרבה. יום רביעי כפוף תשרי תופשין מן זין, מלון רמת אמיר בירושלים. כותב, אתמול בצהריים הגעתי לירושלים למלון לנוח למספר ימים. הוא אומר, בדרך לירושלים פגשתי את רבי צחוק בורוך מישיבת בית יוסף בירושלים. שוחחנו והתחדש לי כי תורת הבניין ותורת הסתירה. הוא אומר, נוכל לראות בבנאים שבונים דברים, תמיד המחשבה שלהם למצוא את הנקודות החזקות של הבניין. שיעמוד יציב, יפה, ומסיימים לב שהיסודות יהיו עמוקים, חזקים, שיהיה ברזנים עבים, ביטול, כאילו. אומר, אוי לחברות שעיסוקן להרוס בניינים. אומרת, כל מחשבתם תמיד לחפש את הנקודות של החולשה והתרופה, שמשם ניתן להרוס במהירות ובקלות. הם מחפשים רק את החסרונות של הבניין. ואז הוא מסיים, אמור מעתה, כי אם תפגוש אדם ותראה ומחפש מעלות, סימן שהוא שייך לעולם הבניין. הוא עוסק בתורת החיוב והזכות, ואילו האדם המחפש חסרונות, דע כי מגמתו לסתור ולהרוס. הוא אומר שהוא שמעתי מרד מאיר לוריה בשם הרבי מסלונים, רבי תיבות שלום, כי מעולם לא ראתה חמה פגימתה של לבנה. הוא אומר, משפיע אמיתי לא רואה חיסרון, הוא ממלא באורו את החסרונות, ורואים גם שם רק מעלות. אבל מאיפה הוא לקרא את זה שהחמה לא רואה? תצטט בשם הרבי מסלוני. מה? זה חזל, לא, הרבי אמר לזה מעצמו. זה משנה איזה נחשור, אתה חמה, לא ייתכן. חמה לא יכולה לראות את הפגימה של הלבנה. הפגימה של הדף שיש שמש, זה שמיים מהירה. הצדיקים התיאורים לא קובלים על הכפירה, הם מובן את האור. זה מובן שם. החמה מול הלבנה, זה עולם. זה לא ייתכן שאתה שם איפה שהחמה רואה את השמיים מהירה. רב שון שודון תמיד הגיע למבחנים שאבא היה עושה, חוסן המשנה, חידונים. תמיד הוא היה אומר, הרב שטנצל יחביל זין מדיר עם גן עדן. אז אבא אמר לו, אני עוד אזכיר לך. מקווה שהוא מזכיר, הוא מזכיר לך עכשיו למה. זה הוא עוד ערך השנה? זה בשנים האחרונות, הוא נחלש בזיכרון הכל, אז הוא הבהיר את ה... ניהול של הארגון לחתם, הרב המאירי. יש הרבה, בטח בעולם כמה אלפים שלומדים לפי הזה. המאירי זה מתל אביב.
אני מכיר לך את המתחוך, באמת, שבגמר גם את הממשס. כל בוקר יש לו את זה בתלוס את פילם, לפי הסדר הזה, כל זה כבר איזה... לוח משניים על החיימי. כבר 20 שנה. ומי שכל ימר בעולה שלו, הוא מוציא את זה בבוקר, לפני התחילה, את המשניים שכיף, מה עוד? לפי זה הוא גם... הלוחה והמשניים. רגע, סיפור קטן דווקא, לא מכל הדברים הגדולים שהוא עשה, דווקא סיפור אנושי קטן. אבא, לפני 20 שנה, 25 שנה, הוא בא ליד עזרא, מי שזוכה ביד עזרא בבני ברק, בשלמה המלך, היה שם את הירקות שהיו עושים שם דליים, עושים חלוק... צריך לקנות לה משפחה, הוא ראה איזו אישה חרדית, עומדת מול אישה חילונית, כולם סביבה מלא אנשים, וצעקות רמות, האישה החילונית מתיחה באישה החרדית, עד, נפל שם 50 שקל, זה שלי ה-50 שקל, והיא אומרת, זה שלי, זו עם הרקולו שלי, וזו עם הרקולו שלי, והתחיל להיות בלגן, וצעקות, ו... היא הייתה... צעקה משפט שלמה. היא צעקה ממש בגסות רוח, בצורה מאוד נוראית, אבל... אבל היה שם ממש חילול השם, כל המצב הזה היה ממש הזה. זה היה מאוד כנראה... אז באה אישה וסיפרה לי אימא איזה מאחורי הקלעים, אחרי שהיא סיפרה מה שהיא ראתה. אז אבא ראה את זה, הוא פשוט לקח מארנק 50 שקל או 50 לירות, אני לא יודע מה היה, 50 אלף שקל. זה היה 50 אלף שקל ישנים, מי שזוכר, שהיה... והוא לקח והוא פשוט זרק את זה על הרצפה, ככה כאילו זה, אז הוא כאילו הרים את זה, הוא אמר לה, הנה מצאתי את זה. אז האישה אמרה, כן, כן, זה שלי, כן, כן. ישר, לא, תודה רבה, לא כלום, זה דבר. לא, תודה רבה, הכל נפטר בשקל, מסתיים. בדיוק מישהו אמר כאן אתמול, סיפרתי את זה, אז אומר, אם אבא היה נותן לה, אבא היה אומר לה, הנה מצאתי, הנה אני אתן לך כסף. אז היא אומרת, לא, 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 אני רוצה את זה. אבל ככה בשקל, בצורה. פארט בסייס רמתי. מאיר, תפתיע, תסתכל בלוח מתי השקיעה היום. לא, לא. עכשיו, תשע אולי. שבוע שבע היה שבע ותשע. לא, לא. שבע ושבע היה שבע ושבע. סתלוב שם עשה שבע ושבע. רבי יוני, יש לך בתמונה של רבי יוני? אבא, תביא את התמונה של אבא. של אבא? אבא. איפה התמונה? זה רבי יוני שאתה מכיר? אבל אבא... יעקב, לקחת את התמונה? איזה תמונה? סבא, להם קודם תמונה כאן מקודם. מה? כן. תמונה שהייתה... תמונה שהייתה... תמונה שהייתה... תמונה שהייתה... תמונה שהייתה... זה תמונה מותקנת, סבבה. קרוס פרוון סבבה. קודם מיוחד. אתה תמונה... אני חושב שאני צריך שטנצל. בפרידמן. מי שלא יהיה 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 מ
מוזר מה שקיבל. כל דבר של יידישקייט, כל קול, פריאלו. עם שנות החמישים עבוד, דיבוי את המדינה דור. וסגיד מוזר מה שקיבל. בכלי שחת, כל הדברים האלו, עשה כל מחרי הקלעים. היה לי מתוחם מסמנים רפודס סולוויצ'י. אדם אשתי עושה לי כואב פרל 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 ורב חיים גרינמן שכנע אותה בקריאה לכל הבנות של הבנות הלאומיות לא להתגייס לצבא. הכל בשקט, הכל בידך. לא שמור שום דבר, אף פעם לא... דבר על האב. כן, אבא. תוסיף לבייד רב יוינה. למה הוא יעשת? אז כל, הוא עשה מבחנים בנאום במשנה. וזיידה, אלתר זיידה של מנטאבה. היה הולך ממקום למקום, משכנע חיידרים, הולך כל הנהלת החיידר. סוסנובית, עושה לו מבחנים פומביים, והיה מבחן עוד לפני דגל ירושלים. מבחנים... דוסית דאנדר ואידך למנטאבר, הוא היה תמיד אומר שילד נבחן אלף משנה אלף, זה לא רק אלף משנה. יש בספרים את זה. לפחות שמונה אלף משנה. הוא עומד קצת את אלכסנדר. חזר, כמה פעמים הוא חזר עד שהוא ילד למשנה. זה סיסים מנמנסה, לינשם. יכול לנשמת השואה? מה? סיפים בגלל השואה. סבא שלי יזם את הרעיון של השני משניות ביום בגלל... משנה יומית. הוא הגיע אחרי השואה. איך מה, איך עלה כזה ו... כאילו הוא רוצה משהו להנציח, משהו לזכר קדושי השואה. כן, אבל זה פה... זה הכל באחת החבוניש. בדודי. באחת החבוניש. זה בעצם הדיר שואה הראשון. אומרים שאפילו יודקובסקי מאובי סובוני אומר שהרעיון לעשות את אובי סובוני זה היה בזכות אבא. כן, הוא קיבל את כל ההשראה. האבא שלו, יודקובסקי, היה מאוד בידידות מאוד עולה עם אבא. כן. מה זה זכויות, זה לא... יש פירות של דברים. זה לא נגמר. היה בשירתון, עד לפני 30 שנה. אז היה דברים אנשים באותו יום. כמו, היה מחיצה, איזה 10 מטר בתוך המים, אבל מה היה מעבר ל-10 מטר? לפעמים היו סוחים, מי ששחה יותר עמוק, היה קוראים מכשולות. אז הוא ביחד עם החתן של רב חיים קניבסקי, הרב ציביון, עם עוד איזה... נחלנו שיהיה יום נפרד, גם היו חוזרים מאוטובוסים, היו חוזרים גברים ואנשים ביחד. איזה צורה זה היה נראה. דוחץ והכל עם גלגלי ים והכל. הוא זכרה לו. היה פעם אחת מרוץ מכוניות, מאשקלון, בשבת. היה מרוץ מכוניות, וכמה שחברי כנסת ניסו לבטל את המרוץ הזה, זה לא הלך. הם עמדו המארגנים האלו שרצו להגיד מרוץ. מה הוא עשה? התקשר לרדיו, בצורה אנונימית, התקשר, אמר להם שהחרדים קנו חצי טון מסמרי פלדה לפזר על הכביש. זה לא היה ולא נברא, אבל הוא ככה, הם שידרו את זה ברדיו, ותוך כמה שעות המארגנים הודיעו שבגלל החשש הזה הם מבטלים את האירוע. הכל בשקט, אף אחד לא ידע את זה. יש לנו את זה, הכל פשוט מתועד, הוא היה אדם מאוד מסודר. תקרא את החשבון הנפש, מה שהיה בגיל 25. הוא רשם שהוא התקשר לרדיו, הוא רשם את זה? כל דבר היה מתועד. יש לו 40, יש פה 40 קלפנים, שכל מיני פעולות שהוא עסק בהם. מה הוא תהיה? כל דבר, כל מה ש... שטוירר, רעיון שעלה לו, רעיון מוסרי, רעיון... עכשיו, בוא תראה מה שהוא כתב בגיל 25. ערב חסן גאט באחטן סונציק. דמוצים חברון סגמר העין בבוכר, אחטן סונציק. עין, יראה, ערב גילה, אבננטים פרלבית, שנוכנעים בבריאן קבר. אחרי זה, אין דמוצים, אני שיב, עד איזה שיב, שייב תברי. אורלי בבוכר. גם לא עד בחבר. מי? הבאון קוראים גם לא עד בחבר. אורלי קובוב. תשמעו את הדברים. אורלי קובוב תיבס, טוב שין קוב גימל. זה כל כך רלוונטי להשיב, שאנחנו יושבים עכשיו, לכן אני... מוצא יוצר של מורון רבליו ליד וסלר. כאשר אויסי בישיבה סבר ינקל, אני קורא לך, אבל ירמי אינו שנה קוידש יותר קל. אויסי שקוע בתיקון המידס ובעבודה עצמית. כאשר נכנסתי לחברון, עדיין הרוח של בר ינקל משאיפה לשליימוס הייתה דבוקה בי. אך עתה גם השאיפה עברה. עליי לקחת את עצמי לידיים שוב.
ולבחון את עצמי בתוך תוכי ולדעת איכן כרגע אני עומד ולאן עליי להגיע וליצור שאיפה ולהליב את עצמי לקראת הייעוד ולעקוב אחר התקדמותי. האדם ימי חיו 70 שנה, שם 25 אלף יום. אני עברתי מתוכם 9,000, 9,000. כל יום המתקדם צריך לצאת עם משהו. לקראת חזור אס נשמוסי אל מוירי. עם גידול בתוי ראה בידי ובדוויקוס, זיקו חלי ותערוסוי. עשי אלמן כבוד התוי ראה בן אבריאס, שגם לאחר הסתלקוסי מהאוילום, עם מושך כבוד השם כאן באורץ. כאשר אמוצה למעלו, מנותק מכל הגשמס והטייבס, שזהו כל התכלס של הבריאה. לעשות לקודש ברוך הוא בוי רואי לו על כל פרוטוב, משכן, כאן באורץ הגשמס. כבר עברתי 17 אלף יום. היה סיפור עם אבא שלי, אולי שמעת, אני לא יודע מי... לא שמור. סיפור שאבא שלי היה בחברון, אז היה יהודי שהגיע מרוסיה, קראו לו רבי יוסף גרינברג. הוא היה אדם בלי ילדים, לא היה נשוי, ואבא שלי ככה סידר לו בישיבה מיטה, אוכל, ככה הם התיידדו. הרוסי של בוכר. היה מבוגר? כן. הוא היה אדם ה-60, הוא לא התחתן. אז אבא שלי ככה, מרוב שהוא ככה טרח למענו וזה, אז הם התיידדו. זה היה בדיוק תקופת אלול. סרסמית שובה. אז אבא שלי שאל אותו, מה אמרו ברוסיה על הסרסמית שובה? הוא עזבת עם רוסיה. אז הוא אמר ככה, הוא אומר, כתוב, דירשו השם בי מוצו, קראו ביויסו קורף. הוא אומר שברוסיה יש בתי חרושת של ברזלים. סטיל. בתי חרושת של ברזלים. עכשיו הוא אמריקאי, אז אני מתרגם. עכשיו הברזלים שם ברוסיה עומדים תחת כיפת השמיים. כל השנה יורד על זה גשם. מה קורה לברזל שמקבל גשם? מקבל חלודה. אבל לפעמים הברזל, השכבה החיצונית, היא חלודה, אבל בפנים יש עוד ברזל. אז איך הם בודקים את זה? אז יש להם מגנטים כאלו גדולים. מגנט. הם שמים את זה על הברזל, ואז הם רואים, אם הברזל מתרומם, סימן שיש בתוך הברזל. אבל אם הברזל נשאר אדיש, סימן שכולו חלודה. אז הם זורקים את הברזל. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא המגנט. הוא יורד אלינו בעשר סימני תשובה. כתוב, בימוצוי, הוא יורד אלינו. ומטה, הוא יורד לכל אחד, הוא מסתכל אם יש לנו תשובו, מייסים טויבים. אם הוא רואה שאנחנו נמשכים אליו, אנחנו מתקרבים אליו, גם אם יש קצת, איך אומרים, חלודה, הוא משפשף אותנו, נותן לנו קצת איסורים במשך השנה על החטאים שעשינו. אבל אם לא מתרוממים לקדוש ברוך הוא, נשארים אדישים, אין המסקנה, בואו נשאיר את זה. אז אין מה לעשות איתו, זורקים אותו. לא, אבל הוא עמד כאן יהודי, בסדר. אני לא צריך לשמוע, אני אומר מה שאבא אמר. יש עוד סיפור מעניין, שאבא שלי חזר פעם אחת מרוסיה, לא מרוסיה, אבא שלי חזר מירושלים. איפה הוא נולד? הוא נולד בתל אביב. איזה סוהל. ההורים, אבא שלו מאיפה? מפוילין. הוא הגיע לכאן לפני המלחמה. היה פעם אחת עוד סיפור שאבא שלי חזר מירושלים לתל אביב. ובדרך הוא התיישב ליד מישהו, יהודי רוסי מרוסיה. עוד רוסי. שזה אינטרסנט, מה הייתה מדי רוסי ש...
והוא ית... ככה הוא ראה אותו מרוגע, שואל אותו מה קרה, אז הוא אומר לו שעכשיו חזרתי משליחות בירושלים. אז אבא שלי שואל אותו מה היה השליחות? הוא מספר לו שעד לפני כמה חודשים, הוא היה בסיביר. עכשיו בסיביר, מי שנכנס לשם, רוב הסיפים שהוא נשאר שם. אבל הוא התיידד עם איזה אחד מהקצינים שם בצבא הרוסי, והוא סידר לו אישור יציאה מהמחנה. אז הוא ככה סיפר, היה שם רופאת המחנה, קראו לה דוקטור שפירה. הוא סיפר לה שעוד כמה ימים הוא אמור לצאת מהמחנה. והיא אומרת לו, יום לפני שאתה יוצא מהמחנה, יש לי משהו למסור לך. אז הוא באמת הגיע אליה יום לפני המחנה, הוא אומר לה, עכשיו אני רוצה לצאת, אני עוד מעט, מה את רוצה למסור לי? היא אומרת לו, תחכה רגע. היא נכנסת לחדר, היא לוקחת סכין, היא חותכת אצבע. היא עוטפת את זה עם נייר, עם חומר משמר, והיא אומרת לו, אני אישה זקנה. יהודיה. אני לא יודעת אם אני אגיע לקבר ישראל, אבל אתה קיבלת אישור יציאה מהמחנה, אתה בטוח תגיע לאיזה מקום יהודי. אז תקבור את האצבע שלי בקבר ישראל. זאת אומרת, עכשיו חזרתי מירושלים לקבור את האצבע. הרב זילשטיין זיצנדור, נכנר דיזות, על פי הלוכן מיטור ישמח לזה, אומר, היית שגיפי, איזה נשמה. נדאג שליחו בזה, איך אתה חפה איתן. יש עכשיו אפשר לעשות מנחה, כן, וגם... יש פה מניין? אין צחוק נמצא כאן. אז כן, לא, הוא לא יכול להתפלא, הוא לא מתפלא עכשיו. כן, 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 כן. יואב, עדה, עדה, עדה. אל תחשיב אותו, אותו חיים, חיים, כבוא נקרא. שקויה, שקויה. זה עוד שתיים, לא? זה עוד שתיים, עוד יהיו.